נשמע ממך את התגליות החדשות האחרונות שלך. כן, השבוע האחרון היה ממש פורה בתגליות ואני לא אפרט עליהם, אני אדבר על כל אחת רק מילה אחת. קודם כל זיהיתי למי המרגל הסודי, וגם יש סוכנת או עובדת שב"כ שנאשמת בריגול וזה מוסתר היטב, למי העבירו את המידע. וביום שישי אצל אלי ציפורי, מי ששמע, אז בקיצור זה, היות וזה צווי איסור פרסום, אבל חבר הכנסת אלמוג קיבל ממני את העדכון, ובגדול מדובר בעניינים פוליטיים. חשיפה שנייה זה איך האזינו לשלמה פילבר. רבים חושבים שגם הוא חשב, וגם אני טעיתי, שהקשיבו לו בפגסוס, זאת אומרת חדרו לו בפגסוס, ומצאתי שלא, התקנתי אותו. זה היה במערכת אחרת שצריך להקדיש לזה כתבה שלמה כדי לפרט את הסיפור הזה. סיפור שלישי שחשפתי במהלך השבוע החולף, זה לאן נעלם הקניין הרוחני של משטרת ישראל. משטרת ישראל מסרה לממד החמישי ב-2016 במסגרת ניסוי הזוי שהממד החמישי היו צריכים לעשות במשטרה ולא הצליחו. כל הקניין הרוחני, זאת אומרת כל מאגרי המידע, טונות של מידע סודי על כל תושבי מדינת ישראל, ממאגר טביעות האצבע, רישום פלילי, האזנות סתר, רישיונות נהיגה, what's name, 12 מאגרי מידע נעלמו. גיליתי לאן הם נעלמו, בקצרה לקטר. וחשיפה הכי חמורה זה מתי אושר שתפרוץ מלחמה בשבת השחורה, ב7/10/23, ואני הגעתי לתוצאה שזה היה בשעה 8:10 בערב. זאת אומרת, הדבר הזה הוא קריטי, קריטי. זה לא נוגע לכוחות שהיו בשטח, חי"ר, שריון ולוחמים של מג"ב, גם אנשי שב"כ, שוטרים שלחמו בגבורה וכיתות כוננות ואזרחים שלחמו בגבורה בשטח. זה נוגע בעיקר לתותחנים שלא היה, אז לכן זה לא כל כך נוגע אליהם. בעיקר זה נוגע לחיל אוויר וזה קריטי לעניין חיל אוויר, ומכאן אני מגיע למה שהיה לפנות בוקר. זה הנושא המרכזי שאני אעסוק בו מבחינה מודיעינית. ההצלחה של הפעילות שהייתה לפנות בוקר בלבנון היא הצלחה בעיקרה מודיעינית. למה? ידענו את מה לתקוף. איך ידענו את מה לתקוף? התשובה נעוצה בחלוקת הסמכויות שאנשים אולי לא בקיאים בה, אבל אני אגיד אותה כאן בקצרה. בלבנון מי שאחראי על המודיעין זה שני גופים, רק שניים, זה המוסד ואמ"ן. אמ"ן זה אגף המודיעין, על שלל יחידותיו שפועלות בגבול לבנון, וכל היחידות פועלות. המוסד בניגוד לשב"כ שמיד אני אגע בו לא נלחם אלא מתחרה באמ"ן, ואז יש תחרות בין שני גופים מי ישיג יותר הישגים, ולכן יש המון מידע, איפה הטילים של החיזבאללה, איפה ראשי החיזבאללה, איפה ראשי החוליות, איפה ראשי הצוותים וכך הלאה, ויש פגיעות מאוד מדויקות בחיזבאללה. השאלות הצבאיות שאפשר לשאול, האם היינו צריכים לתקוף קודם, היינו צריכים לתקוף יותר, אלה שאלות שצריכים לשאול אנשי צבא. יש לכם מרואיינים יפים מאוד מהביטחוניסטים, אני תמיד ממליץ על שוש רבן, אבל יש סגן אלוף שוש רבן, אבל יש כמובן אחרים. אני מתייחס לקטע המודיעיני. דבר נוסף, אין עניין של הפללת מטרות. הפללת מטרות זה קוד שמופעל בעיקר בחיל אוויר, אבל גם בתותחנים ואפילו בשריון במקרים מסוימים. המשמעות היא שפצ"ר או מישהו מנציגו והוא מאשר את השימוש באש מול המטרה. הדבר הזה הוא קריטי. למה? כי אותו איש מקצוע שהוא לא איש לחימה, הוא משפטן, אומר אין לירות, אין לזרוק פצצה, אין לפגוע במטרה. למה לא? כי ייפגעו אזרחים לא מעורבים ואפילו כוחותינו. ובלבנון אין כמעט נציגים למה שיש לנו בעזה. מה זאת אומרת? אין לנו את כל הגופים המתועללים שמביאים מידע עלינו. זאת אומרת, באים אלינו מטעמם של החמאסניקים. בדוגמה הכי חמורה שקרתה ממש היום, זה המסמך הזה
זה בג"ץ מהיום, שכמה גופים, האגודה לזכויות האזרח בישראל, רופאים לזכויות אדם בישראל, המוקד להגנת הפרט מיסודו של דוקטור לותר זלצברג וגישה, כל אלה דורשים שהצלב האדום יבקר את הנוח'בות. זאת אומרת, הם מייצגים את הנוח'בות ומגישים בג"ץ. למה הם מגישים בג"ץ? למה? ברור, 31 בג"צים הגישו האויבים שלנו דרך כל מיני עמותות כאלה, ואיך השופטים, כבוד השופט יצחק עמית, יצחק כשר ורות רונן, לא רעדה להם היד שהוציאו את הצו הזה היום. אני לא מבין, אבל זאת המציאות שאנחנו חיים. לעומת זאת, בלבנון אין לנו את הגופים, אין לנו מייצגים מלבנון. היה אגב גוף אחד קטן, מעידן, זה סוג של טלוויזיה, זאת אומרת זה טלוויזיה ששידרה מכאן וסגר את זה קראי לפני כשבועיים, וזה עבר אישור של שופט ואת הערוץ הזה סגרו. זאת אומרת, יש שוני עצום בצד המשפטי של לבנון, אין, כל הגופים האלה שאני מזכירים, אין להם נוכחות בלבנון, כל גופי זכויות האדם וכדומה וכדומה, לא קיימים בלבנון, משום מה אולי הם מפחדים על עצמם, אבל בעזה הם קיימים, בישראל הם קיימים, לכן אנחנו מתעסקים איתם בעזה. בלבנון זה לא קיים, לכן אין מי שידווח על כך שיש בלתי מעורבים, ולכן הפללת מטרות היא הרבה יותר קלה, ולכן הפגיעות של חיל אוויר הן מדויקות והן עובדות יפה, מה שלא קורה ברצועת עזה. למה יש שוני ברצועת עזה? ברצועת עזה מי שאחראי לאיסוף המודיעין זה השב"כ. אנשים כל הזמן מטילים את האשמה וכל מיני סיפורים צצים, כל שבוע יש סיפור חדש. אני כבר אומר לך ש10 חודשים כל שבוע לפחות סיפור אחד על מחדלי המודיעין. עם כל הכבוד זה לא המודיעין, האחריות היא של השב"כ. מכל השיטות האיסוף של מודיעין בעזה למודיעין, זאת אומרת ל8200 נשאר רק תחום אחד בלבד, קוראים לזה ויזינט, ויזינט זה ויז'ן, זאת אומרת ראייה. מה זה ראייה? זה תצפיתניות שאנחנו יודעים מה קרה להם, את המצלמות שאנחנו יודעים מה קרה להם, הבלונים הקטנים שכולם לא פעלו בשבת השחורה, את הנושא של בלונים גדולים שהם בכלל חיל אוויר מפעיל אותם, לא היו, לוויינים ישנו, רואה יורה לא עבד, מכשיר לזיהוי מטרות כמו רדאר כזה, לזהות רחפנים, גלשנים ובלונים, היה במחסנים. בקיצור, בתחום הזה של הוויז'נט, ה8200 והאמן פישלו, זה אין ספק, אבל כל השאר... אבל רגע, אבי, אבל שנייה, בדיוק יצאה הודעה, אני חושבת שאיילה חסון פרסמה את זה, שהגיעו הרבה מאוד מידעים על זה שיש איזו חריגה מאוד מאוד גדולה של התקשרות בין החמאס ביום הזה, ולא היה בן אדם אחד, ולו תורן אחד ב8200 שיקבל את האינפורמציה. זה בכלל לא חשוב, כי זה לא תפקידם. התפקיד של השב"כ, לנתח את המידע ולהביא את ההתראה. האחריות המלאה. עכשיו, מה שקרה, בניגוד למה שסיפרתי על לבנון, שהמוסד ואמן, על כל יחידותיו עובדים בשיתוף פעולה, כולל 504 ויחידות אחרות של אמן, התחום של האיסוף מידע בעזה לא עבד. השב"כ זנח או הפסיק לטפל בעזה, וכל המערכות שלו, כולל מודיעין גלוי, מודיעין לא גלוי וכדומה, לא עבדו. החיזבאללה גם נמנע משימוש בסמארטפונים, ועבר לרשת הקשר ווקי טוקי כזה, וקווים שזה הפגסוס של השב"כ לא עובד. על מה כן הפעילו את הפגסוס? על משפחת נתניהו וכו'. כולנו יודעים מה קרה בעשור הקודם, השב"כ והמשטרה כמובן השקיעו את כל המשאבים שלהם לחפש יהודים. אגב, עד היום אנחנו רואים את תפיסת העולם הזאת, שראשי השב"כ שהם מחפשים יהודים ולא ערבים, ואנחנו ראינו רק לפני יומיים ראש השב"כ הוציא התראה על נערי הגבעות, כאילו שהוא אחראי על היהודים ולא על הערבים, על יהודים שם בגבעות. זאת אומרת, זה אובדן דרך מוחלט שלא השתנה אגב. לכן אנחנו פחות יודעים על עזה, וההישגים בעזה הם יפים, אבל הם מגיעים מאוד מאוחר, ועד רגע זה אנחנו לא יודעים איפה סינואר נמצא, אז אולי כן יודעים ולא מצליחים להגיע לרגע המתאים כדי לפגוע בו. אז כל התהליך של המודיעין בעזה כשל, ולא רק שהוא כשל, היה לנו כשל מובנה במערכת.
ומה הכשל המובנה במערכת, וזה אפשר להתחיל מסיפורי ברק, איך השתלטו, וגם ברור שברק הוביל את זה שכולם יכולים לגשת לבג"ץ וכדומה, אז הנציגים של החמאס נמצאים כאן אצלנו ומופיעים בבג"ץ ובמקומות אחרים. אז הכשל הוא שהם הובילו את המערכת המשפטית להשתלט על מערכת קבלת ההחלטות הצבאית באופן מסודר על חיל אוויר, ולא רק זה, הם מתגאים בזה, וזה ידידי יוסי באו והפנה את תשומת לבי ואני פרסמתי את זה. הנה, היא התגאתה פה, האלופה שקובעת באלה מטרות של החמאס מותר לצה"ל לפגוע, היא התראיינה בגלובס, במופיה, והיא מתברר שהגוף היחידי שהתגייס הכי מהר, בשבת השחורה בבוקר, ב7 בבוקר כבר 100, ככה היא אומרת, 100 משפטנים, הפצ"רית אומרת כאן ברעיון הזה, 100 משפטנים התייצבו בבור כדי לשלוט בהוראות פתיחה באש, 100 משפטנים. התוצאה האומללה הזאת היא שנתניהו הכריז על מלחמה, אמרו לו אתה לא מוסמך להכריז על מלחמה, סעיף 40 בחוק יסוד הממשלה אומר שרק הממשלה תחליט, לא אתה. הוא יצא בקול ל-11:30 ואמר אנחנו במלחמה, וגם בפנים הוא אמר תפסיקו עם הקש בגג, אמרו לו אתה לא תחליט, אתה לא תקבע לנו. 2:30 כונס הקבינט ואישר, ב4:30 אישר שהתחילה מלחמה, הם גם אמרו לא, זה לא, הממשלה צריכה להתכנס ולהסמיך את הקבינט שהוא יכריז על מלחמה, זה לא תקף. בקיצור, רגע, אבי, בוא רגע שנייה, אני כאילו, באמת, אחרי כל מה שאמרת כאן, אני קצת איבדתי את החשק לנשום. נכון, אבל בואו ננסה... הרבה אנשים איבדו את הנשימה שלהם באותו יום בגלל זה, הרבה אנשים, 1,200 הרוגים ועוד 240 חטופים, בדיוק ככה. אז באמת, בואו ננסה לראות, כאילו, 7 באוקטובר מתחילים להגיע ידיעות, אנשים מתחילים להתחנן שהצבא יגיע, שחיל האוויר יגיע, אנשים נחטפים, כל זה, יושב מי זאת? הפצ"רית עם המשרד שלה? לא, זה מתחיל תמיד יועמ"שית. למה היועמ"שית יושבת בקבינט, בפורומים המסווגים, בממשלה כמובן, היא או גיל לימון, שזה דוקטור גיל לימון, שזה הפרוקסי שלה לענייני משפטים. יש לה 7 משנים, אבל רק גיל לימון נמצא שם, אז היא נמצאת, והיא החליטה, וזה לא משהו חדש, זה כבר ככה שנים, זאת אומרת, מאז שהיא נכנסה, זה מעל 2 היא החליטה שהיא שולטת בכל, חוק, לא חוק, יותר מזה, תשמע, אוקיי, זה אנחנו כבר יודעים, על זה כבר כמעט התרגלנו, אבל אני לוקחת אותך ל7 לאוקטובר, כל בן אדם במדינה מקבל וואטסאפים מחברים, מבני משפחה, מהקיבוצים, מהנובה, תצילו אותי, תקראו למשטרה, תתקשרו לראש הממשלה, תתקשרו למה הצבא לא מגיע, נשרפים שם, אנחנו נחנקים, יושבת היועמ"שית או הפצ"רית או אלוהים יודע מה, ומגבילה את היכולת של הממשלה לשלוח עזרה בגלל שהיא עוד לא החליטה עם הוראות פתיחה באש המטורללות עוד מלפני זה, עדיין היא לא נתנה הוראה לבטל אותם ולשנות אותם למצב שבו יש עכשיו חוטפים, עכשיו שוחטים, עכשיו אונסים, עכשיו שורפים. כל זה היא לקח לה יום שלם להחליט מתי זה חוקי לבוא לעזרת האנשים האלה? בדיוק, אני רואה, תיארת את זה בצורה מאוד מצמררת ומצוינת. לא רק זה, יש לנו פה עדויות מצולמות, וזה בחור בשם יאיר אביטל היה חבר כיתת כוננות, שהיה לו קשר עם לשכת ראש הממשלה, הוא דיבר עם ראש הממשלה בצהריים, ודיבר עם המטה של חיל אוויר, דיבר עם המטה השליטה האווירי של ישראל, והוא אמר, תשלחו, אני מקריא כאן, מבקש תראו לכיוון הגן, כי יש שם 50 מחבלים. כך הוא למטה השליטה, חיל אוויר, מה הם ענו לו? אין אישור לראות בתוך היישוב עם מסוק קרב. ככה הם אמרו לו, בצהריים, אין אישור לראות בתוך היישוב עם מסוק קרב. למה? הוראות פתיחה באש, אין, אסור. ואנחנו גם, זה דוגמה אחת שפרסם יוסי באום, כמובן בתיאום איתי. עכשיו, מי שלא מאמין לזה, שנייה אחת, מי שלא מאמין לזה,
שלא היה אישור לראות, יכול עכשיו להבין למה תחת איזה רעיון מטורלל, עכשיו מעמידים לדין לוחמים שהגיעו בריצה למקום, חטפו נשק שזה ורצחו נוח'בות, ועל זה מעמידים אותם לדין, כי לא היה שינוי בהוראות פתיחה בנשק. נכון, הנה, ויש רעיון, זה קוראים לו האלוף עוזי דיין, הוא התראיין בערוץ 14, 8:30 הוא נכנס לאולפן, ב8, אז הוא לא ידע שב8:10 זה נכנס, ושאלו אותו, והוא אמר, נתניהו נתן הוראה להפסיק את הקש בגג. מה זה קש בגג? זה הוראות הפתיחה באש הישנות, אני לא אראה לך כרגע את הוראות פתיחה באש שנובעות מבג"ץ, התחיל עם הפצ"ר ובג"ץ ב-2018 עם הפרימטר וכדומה. הקש בגג אומר שאתה לא הורג מחבלים. למה? כי אתה דופק פגז קטן בגג, ואז כולם בורחים ואתה פוגע רק בנדל"ן למעשה, ברכוש. זה שום דבר, מה, ככה מנהלים מלחמה? אז הוא אמר, נתניהו נתן הוראה להפסיק עם הקש בגג ולא מילאו את ההוראה שלו. זאת אומרת, הם צייתו לפצ"רית ליועמ"שית. ואז שואל אותו המנחה, רגע, למה? אז אומר, קשיים משפטיים. הוא לא ידע את מה שעכשיו אני חשפתי. מי החליט על זה ומה היה תהליך קבלת החלטות ולפי איזה חוקים. אבל זה מה שנאמר בזמן אמת, וכל אחד יכול למצוא את השידור הזה, וזה גם יש לזה כותרת, אפשר לראות את הכותרת בעניין הזה, והנה אתם רואים כאן את הכותרת, הממשלה לחלט תפסיקו את נוהל הקש בגג, אבל חיל האוויר לא מפסיק. זה מזמן אמת, שודר, זה תצלום מתוך השידור בזמן אמת. זאת אומרת, בזמן אמת יש לנו ראיות, יש לי כאלה לפחות עוד 20 ראיות כאלה, חד ערכיות, שעד שעה 8:10, המערכת, שהיא המערכת הכי חשובה, שהייתה יכולה לשנות את כל המצב ברצועת עזה, שזה המערכת האווירית, לחיל האוויר יש מאות מטוסים, ועשרות רבות של כלים אחרים, ועוד רחפנים יורים וכו', יש להם המון כלים, עבדו לפי הוראות הפתיחה באש שהכתיבו להם הפצ"רית, שקיבלה כמובן את ההנחיות מהיועמ"שית. זה היה המצב האומלל באותו יום, דבר חמור ביותר שמסתירים אותו עד היום. כל הנושא הזה של הפללת מטרות מוסתר בישראל. אגב, אני יודע מה זה הפללת מטרות מארצות הברית ומנאטו, כי זה גלוי, ואז אני יודע איך הם עובדים שם. נראה לי שאצלנו זה אותו דבר. אם את רוצה נפרט מה זה הפללת מטרות. בגדול זה בונים טבלה, נניח מ-1 עד 4, ואומר ככה, נניח 1, יש סיכוי ל2 הרוגים אזרחים, ונניח 4, יש סיכוי ל20 איש ויותר אזרחים הרוגים, ואז מחליטים באיזה מקום מותר לאשר או אסור לאשר, לפי המיקום של האזרחים שיש בטבלה שעשויים להיהרג. אבל אבי, כן. דבר אחד חשוב, כשיש חוקים כאלה, כללים כאלה, למתי אפשר להרוג מחבלים, ומתי כאילו צריך לא להרוג אותם כי יש אוכלוסייה לא מעורבת נניח. אף כלל כזה לא היה באף מקום, לא בארצות הברית ולא אצלנו, כשאתה נמנע להרוג את האזרחים של האויב בזמן שהם בוזזים ואונסים, אתה בעצם מסכן ולא מגן על האזרחים שלך, זה אפילו לא חיילים שלך, על האזרחים שלך, על נשים, על ילדים, על תינוקות. ואז כאילו יש כאן איזושהי העדפה, שאתה לא פוגע באזרחים לכאורה בלתי מעורבים, תוך כדי הקרבת האוכלוסייה האזרחית שלך. נכון, וזה נוגע למחדל נוסף, שזה נקרא נוהל חניבעל בסמכות אז רגע, שנייה, עצור, אנחנו עוד לא מיצינו את זה, כי אנחנו עוברים מנושא לנושא, כאילו... לא, זה אותו נושא. כאילו זה כלאחר יד, אבל אני רוצה להגיד משהו. העניין הזה, מה שקרה, אם כל זה נכון, ואני מניחה שזה נכון, כי זה בא ממך, זה תמיד נכון. אם ב7 באוקטובר, רק בשעה 8 בערב, מערכת המשפט הרשתה לנתניהו להגן על אזרחים, אז אני רוצה למתוח מפה קו ישר לרגע לפני 7 לאוקטובר, לרגע של המחאה, שבו הצבא הודיע שהוא יציית לא למפקדים שלו, שזה הדרג המדיני, אלא למערכת המשפט. נכון. וזה מה שקרה, כי
הם החליטו שהם מצייתים למערכת המשפט, וזאת הייתה החלטה של מערכת המשפט להקריב את הנשים, את הילדים, את התינוקות ואת האזרחים שלנו, כדי לא חלילה לפגוע בבלתי מעורבים אולי, שלא היו צריכים להיות שם בכלל. אף אחד שם לא היה בלתי מעורב. הם לא היו צריכים להיות שם בכלל. מה שאת אומרת כמובן זה פרשנות, אני לא רוצה להתייחס לפרשנות, אלא לעובדות. העובדה שבשעה 11:20 לערך, אלוף הפיקוד דרום הכריז על פקודה לא לאפשר לשום רכב לצאת לכיוון רצועת עזה מנפנים. מה שאת זוכרת, אופנועים וטנדרים וכדומה יצאו עם החטופים. המשמעות היא למעשה הפעלת נוהל חניבל שמשום מה בוטל בגלל משפטנים, ולמעשה היה צריך כדי לממש את הפקודה הזאת להפעיל שריון שלא היה זמין לדברים האלה, תותחנים שלא היו זמינים לזה, וחיל אוויר שכן היה זמין בדיוק לעשות את הדבר הזה, וזה לא בוצע, ההחלטה הזאת ב-11:20, ואז הם נסעו חופשי, הלוך ושוב. אגב, היו 3 או 4 גלים, תלוי באיזה מקומות, יש מקומות שזה 4 גלים, יש מקומות של 2 גלים, אבל סך הכל מדובר באלפי מחבלים, וגם אזרחים כביכול לא מעורבים, שהצטרפו כדי לבזוז, להרוג, לאנוס ולשרוף וכדומה, שנעו הלוך ושוב, מאז הרי מחכים הם קטנים, נעו הלוך ושוב חופשי, ואף אחד לא פגע בהם מלמעלה, למרות ההוראה הזאת שניתנה ב-11:20 בשטח, של אלוף הפיקוד, שהיה מוסמך לקבל את ההחלטה, כי הוא ראה בשטח. התוצאה האומללה הזאת היא תוצאה של משפטיזציה, של לקיחת אחריות שלא הייתה. שאלתי משפטנים בכירים ואמרו לי, אין דבר כזה, אי אפשר בזמן מלחמה שפרצה ב-6:30, 6:29 התחילה ירי, אי אפשר לעסוק במשפטיזציה בזמן כזה שאנחנו מותקפים על ידי צבא של אתה צריך לשאול בשביל זה צריך לשאול משפטנים בכירים, יושבים שם משפחות שלמות נחנקות מעשן, ומישהו מעלה על דעתו שיש למישהו זכות לבלום את הכוח שיבוא להציל אותם? זה המציאות שאני חשפתי, וזו מציאות חמורה ביותר שעדיין לא מחלחלת. אגב, יש שרים ששמעו את המידע הזה, אמרו, רגע, לא שמענו על דבר כזה. מה, אתם לא ידעתם איפה אתם חיים? אתם לא בדקתם? למה לא הופעל בטל הקש בגג, שזה הפקודה הכי בולטת, מפני שהקש בגג זה שיא השיאים שלא לפגוע במעורבים. הקש בגג זה, אתה לא פוגע בשום דבר, לא מחבלים ולא מעורבים, לא באף אחד, אתה רק מוריד בניין ריק. אז לא שאלתם את השאלה הזאת? למה זה קרה רק אחרי 8? מה זה? איפה חייתם? למה אתם מסתירים את זה? התשובה, הם מסתירים את זה כדי להגן על עצמם. הרי כל ההסתרות האלה, ויש לא מעט צווי איסור פרסום שגם מטילים עליי, כדי לסתום לאנשים את האמת, כדי שהאמת... עכשיו אבי, אני אשאל אותך כאן שאלה אחת, בדיוק הובלת אותי לשאלה הזאת. האם באופן מעשי ופרקטי, בנימין נתניהו במהלך השעות האלה, היה יכול לדחוף הצידה את היועצים המשפטיים, ולהגיד, עכשיו אני לוקח אחריות, ולהוריד פקודות שהצבא יישמע להם. כי זה... זה מה שהוא ניסה ב-11:30. כי אם נתניהו נכנע בלי מאבק, אז הוא אשם. אבל עכשיו השאלה אם פרקטית, הצבא, חיל האוויר, היה מציית לו. מה ששאלת, זה בדיוק מה שנתניהו עשה בשעה סביבות 11:30, יש את הנאום שלו, אפשר לראות את זה בהקלטות, הוא יצא בגלל המצב שהוא שמע, והוא גם אחרי זה שוחח עם אנשים בשטח, שהמצב חמור ביותר, ממש חמור, ואז הוא יצא בהכרזת המלחמה בצורה הכי ברורה בטלוויזיה, בקולו, ובצורה, הוא היה נסער, אבל המציאות היא שמה שהוא אמר ככה, זה לא קרה כלום, זה לא שינה מאומה. כמובן לאנשים בשטח זה לא שינה, כי הם היו בלחימה והם היו מצבם היה גרוע. אם נתניהו היה מרים טלפון למפקד חיל האוויר, ואומר לו... מה זאת אומרת, הוא יושב לידו בחדר פיקוד, מה זה? והוא מסרב לפעול בגלל שהוא מציית לייעוץ המשפטי? זה היה עד 8 בערב, נכון. אז שנייה. רגע, צריך להקל את זה.
נתניהו ומפקד חיל האוויר. הרמטכ"ל לידו אותו דבר, מה ההבדל בינו? הרמטכ"ל, יותר מזה, יש לנו הדלפה שהרמטכ"ל בבוקר לא רצה לאשר את הכרזת המלחמה, הוא אמר צריך לעשות מבצע ולא מלחמה. יש לנו עדות ממקור ראשון, ממישהו מהביטחוניסטים, כשאנחנו מדברים על 7 באוקטובר, אנחנו בכלל לא מדברים לא על תמרון צבאי, אנחנו לא מדברים על מלחמה בחמאס, אנחנו מדברים קודם כל על חילוץ אנשים שנשרפים בתוך המקלטים שלהם. עכשיו, בשעות האלה לא מדובר בכלל על מלחמה, מדובר קודם כל להציל בני אדם. עכשיו, יושבים שם בבור, יושב מפקד חיל האוויר והרמטכ"ל, ואומרים לנתניהו, אנחנו לא מחלצים אזרחים בגלל שהיועצת המשפטית לא מרשה לנו? הם לא אמרו לו ככה, כי הם לא דיברו איתו בשפה כזאת, זה את עכשיו עושה אינטרפרצציה לשיחות שאת לא יודעת שהתקיימו, ולפי דעתי זה לא עובד ככה, לא מדווחים לו, זה את צריכה להבין. אבל הם יושבים ביחד, נתניהו בא אליו. איפה חיל האוויר? איפה המטוסים? למה אין מטוסים? התשובה היא, לא מדווחים לו, התשובה נורא פשוטה. לא דיווחו לו, עד היום הם מסתירים ממנו דברים, בהרבה נושאים, לא רק בזה. כל הנושא של הטיפול בנוח'בות לא מדווחים לו, מה שקורה. על כל מה שקרה עכשיו עם הפצ"רית לא מדווחים לו. זאת אומרת, הם מגלים את זה ככה, מהתקשורת, מאלה שמוציאים, כמוני ומאחרים, יש הרבה שעכשיו כבר לא שותקים ומוציאים. צריך להבין, אנחנו נמצאים במצב שבו יש לנו דיקטטורה משפטית שעושה מה שבראש שלה, נקודה. אין מצב אחר. את רוצה לדמיין מצב שלא קיים. שנייה. אנחנו דיברנו על דיקטטורה משפטית, בהקשר של ביטול חוקים, בהקשר של רדיפות אחרי נתניהו, גם בהקשר של ביטול חוק השבות וחוק הלאום וכל מיני דברים כאלה, חמור מספיק. אבל פה, נכון, אבל זה גם בצבא, זה אותו דבר. אנחנו מדברים על הפעלה של הסמכות המשפטית, כאילו שאין לה סמכות, שהביאה לכך אלפים נרצחו, נטבחו, נאנסו, נחטפו, התייתמו, התאלמנו, וביום אחד שבו ההוראה הזאת הייתה, אם היא הייתה מגיעה הוראה מאיראן, אז זה היה מובן, אבל עם כל הדיקטטורה המשפטית והכל, את הבני אדם הם לא נתנו להציל. זה פשוט, זה הופך מוח. עכשיו אתה צריך לשאול את עצמך מי האנשים האלה. אני לא יכול להתחבר אליה כי זה פרשנות, אני לא עוסק בפרשנות, אלא עוסק בעובדות. מה פרשנות? הם לא נתנו אישור להציל את האנשים, מה יש פה לפרשן? זה הפרשנות שלה. איפה כאן? הם יגידו שהם עבדו לפי החוק. מה? ככה הם חושבים. הם חיים בתודעה כזאת. שנתן היום הבג"ץ, אותם כרגע, עכשיו טרי, לא עכשיו לפני הבוקר, 3 השופטים שחתמו להביא את הצלב האדום לנוח'בות, על מה הם חשבו? תגידי לי, לפי איזה חוק הם עושים את זה? יש חוק שמאפשר דבר כזה? אין. אז צריך להבין, האנשים האלה חיים בסרט שאת לא חיה בו, ובגלל שהם חיים בסרט שאת לא חיה בו, אז בוא נשאל אותך שאלה אחרת. מה קרה ב8 שהם החליטו פתאום שכן מותר לרצוח נוח'בות? זה תהליכים של האישור. הממשלה התכנסה, ולמעשה הסמיכה רטרואקטיבית, הממשלה התכנסה בערב, היא הסמיכה רטרואקטיבית את הקבינט המדיני שהוכרזה מלחמה, ואז התהליך החוקי למעשה הושלם. התהליך הוא כזה, הממשלה צריכה לאשר לקבינט במקרים מיוחדים להחליט במקומה, ככה זה התהליך. אז ההחלטה של הממשלה בערב לאשר את ההחלטה הקודמת, ואז היועמ"שית אישרה והפצ"רית אישרה וככה זה עלה. פשוט פרוצדורות משפטיות. כמו כאילו פרוצדורות משפטיות, כמו שאם אתה רוצה למשל להוציא כסף מהאוצר, אז לאיזושהי מטרה, אז אנחנו מעבירים את זה מפקיד לפקיד, כל אחד צריך לחתום, הנוהל צריך להיות זה, הכל בסדר. בינתיים אנשים נשרפים, נאנסים ונחטפים. זה מה שהיה, תגלית מסעירה ביותר, אנשים ניסו לטשטש את התגלית הזאת, סיפרו סיפורים שכן היה חיל אוויר, אגב זה אני לא רוצה להתווכח, כי יש כל כך הרבה קצינים בכירים בחיל אוויר שאומרים הפוך, למה אני בכלל אהיה מומחה לענייני חיל אוויר,
הם בעצמם, תחקרים של חיל אוויר אומרים אחרת, אז למה אני צריך לסתור את זה? אנשים אומרים, אין ליועמ"שית סמכות, נו מה, אבל כמה סמכויות היא לקחה? למה נתניהו לא פתח את זה? נתניהו לא פותח הרבה דברים מול היועמ"שים, כי אסור לו. אני מסביר לכל מי שאומר, למה נתניהו לא מפטר את היועמ"שית? התשובה, אסור לו להתקרב למשפטנים. למה? כי אלפים, הסדר ניגוד עניינים שאושר בבג"ץ כמה פעמים, לא ארחיב. בקיצור, לנתניהו אסור. היחיד שיכול להתקרב ליועמ"שית זה יריב לוין, שר המשפטים, והוא לא עושה את זה, תזמין אותו לרעיון. לא שאלתי למה לא מפטרים, למה הוא לא אומר את האמת, אסור לו להגיד את האמת. עכשיו אני רוצה להדגיש עוד פעם, האמת היא נגד המערכת המשפטית. אותם אנשים שהניעו את ההפגנות למען דיקטטורת בג"ץ, שבעצם אחראית למה שקרה ביום הזה, אני אומרת את זה בזהירות. נכון, מי אחראי לראות פתיחה באש האלה? היא אחראית למה שקרה. סליחה, תגידי, מי אחראי לראות פתיחה באש? מי אחראי לראות פתיחה באש המשוגעות האלה? מי אחראי לזה? הבג"ץ. יופי, אז איך יעשו ועדת חקירה של בית המשפט? הוא יחקור את עצמו? תעזוב לפני ועדת חקירה. ועדת חקירה זה עוד מאוד רחוק מאיתנו. אבל מה שצריך להבהיר באמת לאנשים שנלחמו למען דיקטטורת בג"ץ, למענה, יצרו תנועת הסרבנות שללא ספק היה לה חלק במתקפה. הם אלה שעכשיו גם רצים ברחובות, צועקים את זעקת הנרצחים שהרבה מאוד מהקיבוצים, את הנחטפים, ואתה הראש, אתה אשם, כשהם בעצמם בעצם יצרו את התמיכה, יצרו את המרד הזה, שעל פיו הצבא, הרמטכ"ל, הכריז שהוא יציית למערכת המשפט, ולא למפקד הראשי שלו, שזה ראש הממשלה. נכון. הם צריכים להבין לפחות אי אפשר לאחוז את המקל הזה בשתי קצותיו. מכיוון שאנחנו הובלנו את הרפורמה, כי אנחנו ידענו למה המערכת המשפטית מסוגלת. לא הצלחנו לדמיין בדמיונות הכי גרועים שלנו סיטואציה כזאת, אבל ידענו שהיא מסוכנת. לא נכון, הם היו מצד אחד, לגמרי. איך אפשר לדמיין את זה? את טועה לגמרי, אני כתבתי בדצמבר 2022, אחרי ששמעתי מה שמדברים בפנים, וכתבתי שהם מוכנים שיהרגו אלפים ישראלים, אלפים יהודים ישראלים, רק שהם ישלטו במערכת המשפטית. ככה הם דיברו ביניהם, על מה אתה מדבר? כן, אבל אתה חשבת שהם סתם ירצחו ימנים. לא, מה פתאום? שרוצחים אז רוצחים את כולם, זה ידוע. מה, זה לא סוד, הם לא אכפת להם. הם אמרו ב-2022, וכתבתי את זה, ספרתי, קרוב ל-160 פעם חזרתי על זה. שוב ושוב ושוב, ביום אחרי יום כתבתי, שהם מוכנים שירצחו אלפים, רק שהם ישלטו. אגב, זה לא צריך, זה סוד. ברק דיבר על זה, שגופות יצופו בירקות. זאת אומרת, צריך להבין, את לא הבנת את זה אז, בעניין מלחמה, אבל אני הבנתי את זה מיד, כמישהו שיש לו ניסיון בזה, וככה כתבתי, אבל מי הקשיב לי בכלל? גם מי הקשיב לך, לצערי. לא הבנו את המשמעות, כאילו אי אפשר היה, את מה שקרה ב7 לאוקטובר, אפשר היה לדמיין לדעתי, אתה יכול, יש רצח ויש את 7 באוקטובר, זאת אומרת, זה לא היה רק רצח. למה, אבל החמאס אמר לפני כן, אני רוצה להגיד לך שאני ראיתי מה קרה ב7 לאוקטובר, אני אמרתי על עצמי, אני מפסיקה לפחד מהמוות, יש דברים גרועים בהרבה ממוות. נכון. אבל אבי, אנחנו חייבים לסיים פה, אני חייבת לשתות כוס מים, אני אסף התקפת לב, כאילו. אני חושבת שאני אומרת לצחי, תשימו אזהרת טריגר על השיחה הזאת, כי השיחה הזאת היא באמת, באמת מאוד קשה, ואנשים אולי צריכים באמת להיזהר, לא ליפול לתוכה בתמימות, כאילו יש כאן דברים קשים על המציאות, אנחנו למדנו פתאום דברים קשים מהן כמו מציאות שחשבנו שכבר אנחנו יודעים אותה, וחשבנו שהיא גרועה, לא תיארנו על עצמנו עד כמה. אז אבי, באמת, תודה רבה לך. תודה על העבודה שאתה עושה. שמחתי לדבר איתך, אם כי שמחתי זה לא המילה הנכונה, אבל באמת, עזרו עוז, שלחו לחברים שלכם, תזהירו אותם,
תודה רבה, אבי. אני הייתי כאן, הייתי גלי בת חורין, עכשיו אני הולכת לשתות כוס מים ולנסות להתאושש מהשיחה. תודה. אקטואליה יהודית עולה קומה עם טוב פלוס. הפלוס שלכם, עבורכם, בזכותכם. לדעת יותר את האמת כולה. בערוץ עצמאי, לאומי, יהודי, וחוויית צפייה שלא פגשתם. הצטרפו היום